אתה סוגר עליי, כן אתה סוגר. לא הספקתי לומר לאמא ביי. לא הספקתי, לא יודע מה יקרה. מזל שיש פה מלא פירם. הלו חבר'ה, שחררו אתכם, אתם יכולים ללכת הביתה. שנייה. לא הספקתי לומר לאמא ביי. אני מציע שתלכו הביתה לפני שאני דורך לך על הגיטרה. אוקיי, סליחה. בואו. עוד. יש לכם, בואו. טוב. 7.3. זה, עצור. טיפה ימינה. לירון, בוא רגע. נראה לי בול. תעשה את עצמך כאילו אתה בועט. סנטימטר שמאלה. יותר מדי, נו. עוד טיפה. תעלה אבל מצליח, תעלה. רחל היא המשוגעת הזאת, אין עליה פחד. מה היה? בקטנה היא הביאה לסוזי שיינפלד דיסק שירי חנוכה בתור הוכחה שהיא רימתה בלוטו. וזה עבד. מלכה. מי שבאמת מלך זה אודי בן דוד, שגם הכריח אותה להעיף מפה את השביל ריצה המאפן הזה שלה. וואו, כבוד. כן. איפה אודי? אודי, מה אתה עושה? אה? לא, כלום. אודי? אז עכשיו הכל יסתדר, נכון? אין שביל ריצה, אף אחד לא בכלא. אז כאילו, תיאורטית אני יכול לחזור אליה, לא? לא, זה לא יאמן, כל יאמן. אין לתאר. סתם, הוא צוחק. אתה צוחק, נכון?